וידאו זה הינו וידאו מיוחד שנערך על יחסו המיוחד של הרבי לצלמים. חלק מהקטעים שיובאו כאן הינם פרסום ראשון, מוקדש לרפואת לוי יצחוק בנסטר שיינדל לואיס. פעמים רבות הגיעו מהטלוויזיה האמריקאית לצלם את הרבי. להלן נראה וידאו מאחת מהזדמנויות אלו. וידאו זה צולם בחוף א' שבט תושינון בייס על ידי הטלוויזיה האמריקאית. וידאו זה הוא מהאיכותיים ביותר שזכינו לראות מהרבה. צלמי הטלוויזיה הגיעו בהזדמנות זו עם הציוד החדשני ביותר לאותם הזמנים. כפי שרואים בוידאו זה ישנם זוויות צילום נדירות ביותר בחלוקת הדולר. בדרך כלל נהג הצלם לעמוד בצידו השמאלי של הרבה. כפי שנראה כאן, הוידאו צולם מכל הכיוונים, באישור מיוחד לעובדי הטלוויזיה. כפי ששמים לב, איכות הצילום גבוהה מהרגיל. בוידאו זה מופיעים הסברים באנגלית על חלוקת הדולרים. הרבי בירך כל אחד ואחת והשיב לבקשות עצה וברכה אישיות. מדי יום ראשון עמד הרבי על רגליו ללא הפסקה במשך החלוקה, שארכה עד 7 שעות. כאשר תינוק עבר ליד הרבה, הרבה היה מניח את הדולר על גופו הרך של התינוק. שימו לב לזוויות הצילום הרבות והנדירות. גם את הצלם הרבי לא שכח. הרבי נתן לו דולר באופן נדיר ומיוחד שראינו אך ורק פעם אחת. לפעמים הצלמים בעצמם היו עוברים בחלוקת דולרים. צלם טלוויזיה. בכל פברינגן היו כל המשתתפים מחזיקים בידם כוסית לחיים ומחכים שהרבי יאמר להם לחיים, ובאמת כל פעם בזמן הניגונים היה הרבי עונה לכולם לחיים ולברוך. בין המשתתפים היו כמובן הצלמים, אחד מאחור שצילם את הקהל ואחד מול הרבי בכדי לצלם את הרבי כל זמן הפברינגן. הצלמים בדרך כלל לא נמנו בין חסידי חב"ד, ולכן לא בדיוק הכינו כוס בכדי שהרבי יאמר להם לחיים, אבל גם אותם הרבי לא שכח. שימו לב, העיניים של הרבי ממש אל תוך המצלמה, הצלם היה שקוע באמצע להסריט והוא לא שם לב מה קורה מסביבו, אז הרבי הסתכל אל תוך המצלמה וסימן לו לומר לחיים.
הצלם לקח כוסית ממי שהיה לידו ואמר לחיים חזרה אל הרבי ושתה את הכוסית. הרבי מחייך. הרבי מורה לצלם שמאחוריו שמצלם את הקהל לומר לחיים. הרבי עונה לו לחיים לברוכה וגם לכל מי שמסביבו. הרבי אומר לחיים לקהל, שימו לב עוד רגע, הנה הצלם מחזיק את הכוסית לחיים שהוא לקח מאחד החסידים שהיו לידו, ואומר לרבי לחיים. בפברינגן הזה גם יש שני צלמים, אחד מאחור ואחד מלפני הרבי, שמסריט את הרבי. כאן הרבי אומר לחיים, דבר ראשון, למי שיושב מולו, לצלם שמסריט את הרבי. הצלם מסריט, והוא שם לב שהרבי אומר לו לחיים. הרבי מסמן שוב, מחפש כוסית לחיים ממישהו, מקבל, חיים ולברוך. ומיד חוזר לעבודה שלו. הרב אומר גם לחיים לצלם מאחורה שצילם את הקהל. עוד שנייה תראו גם אותו, הנה. עכשיו הרב אומר להם גם כמה מילים. Forget for a moment about your profession and say לחיים it's all around. שנים רבות היה צלם קבוע שתפקידו היה לצלם את הרבי בתפילות, התוועדויות וכו'. צלם זה קיבל פעמים רבות יחס מיוחד מהרבי. בקטעים הבאים נצפה בחלקם. רב לוי יצחק פריידין. מוצאי שמחת תורה, תופשין ממדלת. חלוקת קוי של ברוכה. בחלוקה השתתפו שני צלמים. הצלם לוי יצחק פריידין והצלם שאנחנו רואים עכשיו מצלם. באמצע החלוקה מסמן הרבי לשתי הצלמים לבוא ולעבור לקבל קוי של ברוכה ולצלם אחד את השני. הנה לוי יצחק פריידין בצד שמאל מסמן לצלם השני איך בדיוק לצלם אותו ומושיט לו את המצלמה. הצלם השני מצלם את רבי לוי יצחק פריידין ולוי יצחק פריידין מסריט את הצלם. כמובן שהצלם השלישי נשאר בחוץ. הרבי יוצא מקוי של ברוכה בסיום החלוקה. חופבוב אלול תופשין ממלף. הצלם רב לוי יצחק פריידין מסריט את הבית של הרבי, רחוב פרזידנט 1304. הרבי יוצא מהבית. הצלם רב לוי יצחק פריידין אומר לרבי בוקר טוב. התגובה של הרבי הייתה הושענא רבי תופשין נ"א. בזמן שכל הקהל היה עסוק בלהגיד תהילים, היה הצלם רב לוי יצחק פריידין כנראה עסוק מדי ולא החל עדיין באמירת התהילים, אבל מישהו שם לב. הרבי מסמן לצלם לוי יצחק פריידין לומר תהילים. שימו לב, ההסרטה העליונה בצד שמאל זה ההסרטה שלוי יצחק מסריט מהמצלמה שלו. הרבי מסמן למישהו מהקהל להביא לו תהילים. מוצאי שמחת תורה תופשין מם. הרבי עושה הבדלה לפני חלוקת קוי של ברוכה. הסרטה זו הוסרטה ממסרטה של ילד קטן שהגיע יחד עם אביו עם מצלמה פרטית והחל להסריט את הרבי בחלוקת קוי של ברוכה. בחלוקה זו הילד חווה חוויה מיוחדת
שאותה הוא יספר בהקלטה באנגלית, ונתרגם את זה לעברית. השם שלי הוא מוישה מלמד, ואני רוצה לחלוק איתכם כמה רגעים מיוחדים ואישיים שהיו לי יחד עם הרבה בחלוקת קי של ברוכה זו. קי של ברוכה היה תמיד אטרקציה מיוחדת. הרבה היה מאוד שמח, הרבה שירים היו שרים, ותמיד היה כיף לראות את החזן ברל זלצמן מנגן שירים ברוסית. אבא שלי לקח אותי מוקדם בערב כדי שאוכל לקבל קי של ברוכה. הרבה שם לב אליי ושאל האם כבר קיבלתי קי של ברוכה. עניתי בחיוב, והרבה שאל האם לקחו וידאו שלי כשקיבלתי קי של ברוכה. הרבה ביקש ממני להביא את המצלמה למישהו אחר שיסריט אותי ולעבור שוב לקבל קי של ברוכה. שימו לב, זה המצלמה שלי. הרבה גם ביקש מהצלם הקבוע שעמד שם לקחת תמונה, וזו התמונה. הקהל ממשיך לנגן ולשיר עד סיום חלוקת הקוי של ברוכה. כמובן שגם הסרטות אלה הם מהמצלמה הפרטית של אותו ילד. לפברינגן זה הגיע צלם לא קבוע וצילם את הרבה במצלמתו הפרטית ונעלם מיד. הרבה פנה אל החויזר רבי יואל קאן וביקש ממנו לשאול את הצלם. כפי שנראה, רבי יואל קאן ניגש לרבה אחרי שהרבה קרא לו. רבי יואל הלך לחפש את הצלם שצילם לפני רגע את הרבה. רבי יואל חוזר ואומר לרבה שהצלם עוד לא למד תני. אז מי קיבל מכיתה? זור לבלם מהפור שורס ממחזור לפטוגרפים. רגע, אבל מאיזה תני הוא ילמד? גם על זה הרבה חשב. הרבה הביא לרבי יואל תניא שייתן לצלם ללמוד ממנו. כמובן שכמו כל חסיד יש חשש שהצלם ישאיר את התניא אצלו, אז הרבה הבהיר שהתניא צריך לחזור. לפנינו קטע מדלת ניסן תופשין ממלף, בו הרבה ניגש לבחור שצילם ושאל אם למד תניא באותו יום, והצלם מרוב בעלה קיבה את המצלמה. שמחכה החסידים שמחכה.